עברנו תאונת דרכים שבה הרכב נהרס לגמרי, וברוך השם יצאנו כולנו חיים ושלמים, האם לעשות סעודת הודיה? טוב, סעודת הודיה היא קודם כל המקור בעצם לשני מועדים שאנחנו מציינים במשך השנה. המקור בהלכה לחנוכה ולפורים מתחיל בעצם מסעודת הודיה. והמהרש"ל שם במקום בהלכות חנוכה ובהלכות פורים אומרים הפוסקים שכל אדם שנעשה לו נס ראוי שאכן יזכור ויעשה איזושהי סעודה, וכל סעודה שיש בה שירות ותשבחות להשם מוגדרת סעודת מצווה. קודם כל נתחיל מהדבר הזה, כל סעודה כזאת היא כבר סעודת מצווה, אז סעודה שכזאת שאתם תודו לבורא עולם היא תהיה סעודת מצווה. מצאנו כבר מקור אבל מוקדם עוד יותר. אברהם אבינו ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק, מוזכר במפרשים שזו הייתה סעודת הודיה. על הנס שנעשה, העניק הבנים שרה. כך שיש כאן משמעויות גדולות. ברגע שאדם זכה, נעשה לו נס, והוא עושה סעודה, הוא משורר, הוא מודה לקדוש ברוך הוא, ומודה בקהל רב, כפי שאנחנו יודעים, קורבן תודה, היה נאכל בקהל, הודה השם בכל לבב, בסוד ישרים ועדה, בקהל רב, במעמד הציבור, כך שיש לזה מעלות גדולות לסעודת הודיה, להודות לבורא עולם, כל מי שמרגיש שנעשה לו נס, הוא בוודאי נס מהותי, צריך ואכן ראוי לעשות סעודת הודיה ולהודות. אני אדגיש אבל גם דבר נוסף. בדרך כלל אנחנו מכירים גם את שאלת ברכת הגומל. ברכת הגומל מברכים כאשר נעשה לאדם נס שהוא היה בסכנת חיים ויצא ממנה. תאונת דרכים עלול להיות בהחלט שהייתם בסכנת חיים וברוך השם אתם עומדים על רגליכם והנה זכיתם ויצאתם. כך שאם מדובר בנס כזה, אז בראש ובראשונה אתם צריכים לברך ברכה הגומל לחייבים טובות, שגמלכם טוב, אתם צריכים להודות על כך. ובהחלט ראוי לעשות זאת בסעודת הודיה, לשיר להודות ולגרום לעוד אנשים לברך, וביחד לברך לקדוש ברוך הוא, ולייחל שלא תצטרכו להגיע לסיבות כאלו, בשביל לעשות סעודות. סעודות הודיה.